בסוף רמת גן יש מקום מיוחד, שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד. יש שם בית גבוה גבוה, בלי חלונות עם 3 ארובות, ו30 מכונות יום ולילה עובדות, ו70 פועלים עם סינר וכפפות, מכינים שוקולד בכל הצורות. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד בזול, שוקולד אגוזים ושוקולד סתם, לעשירים ולכולם, והריח בחינם, וכל האזרחים עוצרים ומריחים. עוצרים הילדים שרצים בשכונה, עוצר האוטובוס מעבר לפינה, החתולים מפסיקים לברוח מהכלבים, השוטרים עומדים ליד הגנבים. כולם מביטים אל הארובות, ולאט לאט האף שלהם מתמלא בריח של שוקולד. שוקולד קטן ושוקולד גדול, שוקולד יקר ושוקולד בזול, שוקולד אגוזים ושוקולד סתם, לעשירים ולכולם, והריח בחינם, וכל האזרחים עוצרים ומריחים. בסוף רמת גן יש מקום מיוחד, שם אפשר לעמוד ולהריח שוקולד.